אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, אז היום אני עם ניקיטה. הלן. אני זוכרת שתמיד שהייתי בבית ספר, אז זה ממש עניין אותי לדעת מה הציונים של כל אחד. אז חשבתי, אולי זה יכול לעניין אתכם, מה היו הציונים שלנו בבית ספר. אני וניקיטה היינו תלמידים מאוד מאוד שונים. אז המשמעות של הסרטון זה ממש לא להשוות ביני לבין ניקיטה, זה לא להראות מי יותר חכם, מי יותר טוב. כי בסופו של דבר, כולנו שונים וטובים בדברים שונים. זה שהחברה הכי טובה שלך קיבלה 100 באנגלית ואת קיבלת 80, לא אומר שאת פחות טובה ממנה. ציונים זה רק מספרים. אז כל אחד יגיד איך הוא היה במקצוע מסוים, והשני יצטרך לנחש בערך את הציון. אני למדתי בבית ספר נהלל בעמק ישראל. אני למדתי בתיכון אוסטרובסקי ברעננה. תכתבו לנו בתגובות לאיזה כיתה אתם עולים. הנה התיכון שלי. למדת תנ"ך? בטח שלמדתי תנ"ך. אני הייתי בסדר. לפי הבסדר שלה, אני מתאר שהיא קיבלה 78. וואו, אתה מה זה קרוב. אז אני קיבלתי בתנ"ך 75. יפה, אני הייתי דווקא טוב בתנ"ך. וואלה, לדעתי קיבלת בתנ"ך 80. ממש קרובה, קיבלתי 83 בתנ"ך. וואו, בואנה יפה. מסתבר שאני יותר טוב ממך בתנ"ך. בוא נצחק. למה קוראים לי יצחק, יצחק? למה? כי שרה צחקה. זה אני יודעת. יופי. חשבתי יש לך בדיחה. לא, הבלת אותי. הייתי נסיכה בתנ"ך. הייתי נשואה לדוד. רגע, איזה דוד? מה? לא משהו שאתה צריך לדעת, מאמי. אני אלך עכשיו, אני אמצא אותו. לא. הנושא הבא זה עברית. אני קיבלתי טוב מאוד, ואפשר להגיד שהציון היה מאוד מכובד. כאילו לא עכשיו וואו, אבל זה היה כאילו וואלה אחותי, שפו. נשמע לי כמו 94. אמרתי לו וואו. 87! מכובד. אני עשיתי מבחן של עולים. יש מבחן מיוחד לעולים, כי לא יכולים לעשות עוד בבית ספר מבחן ברמה של צברים. ציון מספיק. זה בין 60 ל-70, 65. את בטוחה. קיבלתי 57. וואו! ממש עברתי את הגבול, עובר זה 55. ספרות, קיבלתי טוב מאוד, אני הרחבתי ספרות. כנראה שהייתי טובה בזה. טוב מאוד זה 87. קיבלתי 88! כל הכבוד! קיבלתי מספיק. לא למדתי, פשוט כתבתי מה שחשבתי. לדעתי זה 56. ככה, הורדת אותי קצת, אני קיבלתי 64. כאילו, מי נשמע, אבל בסדר יחסית. זה מצחיק, אני עושה לך וואו, כאילו עכשיו קיבלת 95, וואו! וואו, איזה סופר. אנגלי. הייתי בהתחלה בחמש יחידות, ואז הורידו אותי לארבע יחידות. זהו, התחתנתי, שמתי את הבת ככה. אני קיבלתי... מצוין. 98. אוקיי, הגזמת. 95! גם עשיתי ארבע. קיבלתי טוב מאוד. 88. 85. וואלה! זה גם עולה. בעיניי כל מה שמעל 70 זה מצוין. אפילו 60, תביאו לי עובר, זהו, ביי להתראות. לא, בבית ספר זה לא בדיוק עובד ככה. באוניברסיטה תקבלי מה שכבר יש וזה... ואתה רואה אותי כזה מקבלת 60 באיזה קורס באוניברסיטה, ואני ישר כזה... וכולם כזה, כמה קיבלת? 100? 60! אל תהיו כמוני! עכשיו יגידו שאני מדרדרת את כולם. לא, אל תדרדרו. בחרתי לעשות יחידה אחת בערבית. קיבלתי טוב. 67. 80. אתה יודע ערבית? אני יודע רק את מה שלמדנו בצבא. ניקיטה. אנא מיכל, וואנה תלמידה פי מדרסת רעננה. יפה. וואלה ניקיטה. וואלה. אני לא יודע כלום. אני למדתי מקצוע שהוא נקרא מוטב. הוא נקרא מדע וטכנולוגיה בחברה, וקיבלתי בזה... טוב מאוד. 93. וקצת פחות טוב מזה. 91. בדיוק. מתמטיקה. בסדר. כן, אני שונאת מתמטיקה. כמה יחידות עשית? אני הייתי בארבע יחידות. אני ירדתי לשלוש יחידות. ואז שמו לי טבעת והתחתנתי עם שלוש יחידות. זהו, חתונה, כלום! קיבלתי טוב מאוד.
עוד? זה ציון כמעט מעוגל. 89. יפה! אני התחלתי בתור 4 יחידות, הוריד אותי ל3 יחידות בסוף השנה. אני ביקשתי לעלות אותי חזרה ל4 יחידות, בשביל זה נתנו לי מורה פרטית, שיפרתי את הציונים שלי, חזרתי ל4 יחידות, הגעתי להכנה לבגרויות, ברגע שפתחנו את הבגרות הראשונה להכנה, סגרתי את הבגרות, נתתי אותה למורה, יצאתי מהכיתה ואמרתי אני יורד חזרה ל3 יחידות. בסוף הייתי 3 יחידות בבית ספר, אבל אחר כך עשיתי קורס השיפור אחרי הבית ספר, שיפרתי ל4 יחידות. וכמה קיבלת בחדש? 100. אבל בבית ספר היה טוב מאוד. כמעט כמעט מעוגל. 87. נכון. כן, הגיוני. היסטוריה. זה היה השיעור הכי משעמם בעיניי. זה גם הציון לא כזה חבר שלי. טוב, וזה לא מעוגל. אז זה בערך 74. 79. קיבלתי טוב. וזה לא מעוגל. 78. 75. אזרחות. וואו. קיבלתי כמעט טוב. רשום לך כמעט טוב? זה לדעתי דבילי. יש כבר מישהו אומר לך, אתה היית כמעט טוב. אז תגידי, לא טוב, סבל כבר. כן, פשוט תגידו לא טוב. 67. 74. זה כמעט טוב? כן. אז מה טוב? 75? וואלה. קיבלתי כמעט טוב. 74? כן. די! 74! לא יודעים את הזכויות שלנו כמו שצריך. היי, מזל שאנחנו לא בפוליטיקה. אז אני הייתי גם במגמת קולנוע וטלוויזיה, וקיבלתי טוב, שזה די מצחיק, כי היום אני עושה סרטונים ביוטיוב שזה קשור לכל העולם הזה. זה היה בין הציונים הנמוכים בכיתה. זה 76. הורדת ממש. 83! אני הרחבתי ספרות רוסית ולשון, וקיבלתי טוב מאוד. זה הציון הכי גבוה שלי בכל התעודה הזאת. רגע, למה לא קיבלת מצוין ברוסית? אתה יודע, רוסית יותר טוב מהמורה. 93! יס! אז יוצא. 94! יאי! חינוך גופני. השתתפתי בכל השיעורים בספורט. אני לא עשיתי בעיות. מצד שני, אני גם לא עכשיו הייתי רבקיסטית. הייתי רגילה לגמרי. אם אתם רגילים לגמרי ואתם לא רבקיסטים, אבל אתם נוכחים בכל השיעורים, 80 אתם תקבלו בוודאות. נכון, קיבלתי... מה? אומייגאד, מה? לא, אני בהלם. מה, כמה? 96? לא, קיבלתי 68. 68? כן! הגזימו ממש. מה היא הורידה לי כל כך? שתבין, עכשיו זה מעצבן אותי. לא, סליחה, המורה לספורט, מאמי, מה? סליחה, אחרי זה הלכתי לקרבי, עשיתי כושר קרבי ברבק. אני לא הייתי נוכח בכל השיעורים. בצבא שיפרתי את החינוך גופני שלי הרבה. 40? לא, לא הייתי מקבל את הבגרות שלי. 55! שנינו גרים בספורט! רגע, ספורט כללי קיבלתי 64. יפה! כאילו, לא באמת, בסדר. עשיתי גם יחידה אחת בכימיה. אני אישית לא אוהבת כימיה. קיבלתי טוב. 76. 75! תזכרו ש... זה רק מספרים, אבל אני כן הייתי צריך לשפר את המתמטיקה שלי כדי להתקבל לאוניברסיטה. כן. אז כן, בזבזתי זמן וכסף כדי להשלים את ה4 יחידות ל100. הייתי יכול לא לעשות את זה אם הייתי עושה את זה בבית ספר. שורה תחתונה, תשקיעו בלימודים, אבל אם אתם מקבלים ציונים לא טובים, אז זה לא סוף העולם, חברים. גם אם אתם חורשים את החיים ולא מצליחים, אז שתדעו שאתם עוד תמצאו את המקצוע שלכם. אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו חולצה סגולה. אנחנו נשמח שתרשמו לערוצים שלנו ותפעילו את הפעמון ותפרגנו באיזה לייק. קישור למרץ שלי בתיבת מידע למטה, אז שיהיה לכם יום נפלא, ביי.